התכוונתי בסך הכל לשאול את עצמי שאלות שבזמן תכנון גוף תעודה או תכנון תעודה יבטיחו שתהיה לי הצלחה. אני חושב שהדבר הנכון הראשוני הוא לשאול את השאלה הנכונה ושאפשר יהיה גם לקבל את התשובה הנכונה. ובואו נתחיל בדבר הזה. בעצם חסכתי את השקף הזה, אל תדלצו, מה שכתוב פה זה מה שכבר אמרתי, אני מוגבל בזמן ואני חוסך את השקף הזה. לכן אני מתחיל לשאול את השאלות שרציתי לשאול, ושוב, בחלק מהם לא בדיוק התאפקתי ונתתי את התשובה החלקית בו ברגע עם השאלה עצמה. איך מגדילים אורך חיים? זה מספר שעות העבודה שבו חל שינוי בין שמירה על תפוקת האור ואחוז האוכלוסייה המותקנת. למשל, אם אנחנו מדברים על L70 B50 שווה 50,000 שעות, אנחנו בעצם אומרים שברגע ב-50,000 שעות האלו אנחנו צריכים לצפות שתפוקת האור של הנורה תהיה רק 70%, וזה יחול כבר על 50% מהאוכלוסייה. היה לי שיחה לפני כמה דקות, לא לפני כמה דקות, מה?